בחצי הלילה הם קמו והיכו בקצה העולם כבני רשת חשו הרחיקו להשיב את כבוד האדם אל ארץ אל שדותיה אל הכרמל והמדבר אל עם אשר לא יחשב שאת בניו לא יפקיר לשר אל ארץ דברו. שמע משהו. מרכז בחצי, עיר קשקש. יהיה פה את אחד ההחדרות. יענו אתכם. תראו מה זה. תראו, לא, תן לי לראות. תראו מה זה. זה נקרא זימבור. רגע, אפילו אחד שכבר היה בישיבה ועשה. גם אחד שכבר היה בישיבה ועשה. חזר לזמבר. הוא זכר איזה זימבורים נתנו לו, אז הוא מזבר. בחצי הלילה עובר לא נהיה לך מקום לעוד אחד, נכון? בשדותי בוא'נה, תסתכל על אתה נוסע! כמעט נכנס לנו התימני! על אשר שחר לא שב אל ארץ צבי אל שדותיה אל הכרמל יאללה צור! אל עם אשר לא יחשב שאת בניו לא יפקיר לשר
זכיתי להגיד לכם משהו, רבנים, מורים, ניפגש בגיהנום. זה איך כולם יושבים שם, נו, איזה מספיק. לא, תגיד משהו. מה אני אגיד? מסר, משהו, לתימני. תגיד לשכתר שיביא מצופים אחר. עוד צונם! עוד צונם! Sugar and spice. So nice, I got you. That sugar and spice. I feel nice. That sugar and spice. So nice, I got you. When I hold you in my arms, I know that I can't do no wrong. תראו לי קצת אש. אין פוקוס. תן לי. לא, מה זה? אני בן של אבא שלו מתחלף. תן לי. תן לי את זה מעליי. רוצים לשמר מערכת וכסלו. So good, but I got you. מי יתקן אותו? מה קרה? אוי יוסי, בדיוק אני צריך אותך. איזה מזל שבאת. מי יעוז את זה? נמאס לי. זהו, סיימת? זהו, זה, עכשיו רק תגיד לא להרוס יותר. תודה רבה. גילוי נעים. אני קניתי חלל לשבת, שלנו מלא חלל. אמרתי לך לשמור, נכון? הייתי מהר! הוא הגיע! אני מרגיש שהחלל נעלמה, וזה לא בסדר. למה כי אם אתם הייתם משאירים חלל, אני לא הייתי מעלים לכם אותה, ובגלל זה אני מרגיש שאתם לא בסדר איתי. אז אני הצידה, ואני אבכה. אתם לא בסדר איתי. He's coming! אני הייתי בסדר ולא בסדר איתי.
קדימה! קדימה! מי חזר פה? את! בואי נא! בואי פה! אני הייתי ילד טוב. מי פה לא בתפילה? את? איך להתגרח? את תחזרי, את לא מגולחת! תגיד בבקשה. מה זה המתן הזאת? מה זה אני שואל אותך? מה אתה ממלמל מתחת לשפם שאינו גדל? צא החוצה! צא בחוץ! מה זה הרעידות האלה? מה אתה? נכה? מה זה מושג גריאטרי? למה אתה צועק עליי? צא החוצה! לא מבין! צא החוצה! למה אתה צועק עליי? אתה? מה זה? גורבי? אם את בלעת אותי? תגיד לי, מתי אתה יכול לדעת את הזקנה? כן, דעת הזקנה, אני ראיתי את זה עליך. צא בחוץ! תצא! תגיד לי, אתה? מאיפה אתה מגיע? Me? I'm from America. אמריקה, אה? Yes. צרות! God damn it! רק צרות ממנו! צרות! צא החוצה! תצא! God damn it! נו! טוב. אתה צריך להגן עלינו, אתה ראש הישיבה, תלך. למה? אבל... אני לא מבין את זה. מה אתה יכול להגיד לי? כבודו, כן. למה הוצאת אותנו מהמסדר? תגיד לי. אני לא מבין את זה. אני לא מבין. אתה, מכמה אתה? תגיד לו! מכמה אתה? שאלתי שאלה פשוטה, תענה! אני... תעמוד על שלך! אבל אני לא זוכר. כן, תחזור לסיבה! זה בגללה עוד נדחה החוצה! אבל הרב שם, איך זה קשור להנהלת הלימודים? כשאתה מטבל, אני לא מפריע לך, נכון? אני לא מבין את זה. אין בעיה, אני ארשום. מה אתה רושם? מה רשום לך בקלסר הזה? לא עניינך, צא החוצה! כל היום אתה רושם שם דברים. צא החוצה, אמרתי לך! תצא! בסדר. אני אצא, אבל אני לא מבין את זה. אל דאגה, טיפלתי בזה. כל אחד חושב שהוא הבוס של המקום, כל אחד חושב שהוא הבוס של המקום. בוא תשמע את האמת לאמיתה, מי אתה, מה אתה, הכל לילה. היום אנחנו בבולדוזר הגענו למכינה התיכונית באלקנה. באנו לבדוק את כל המחדלים שיש פה. למה לצעוק? בוא תרביץ, עזוב אותך. יאללה מילס, לא מדבר, מרביץ. הלו, מה זה נראה לכם? מי לימד? תגידו לי מי לימד אתכם לריב מכות ככה? תשבור לו את האף, נו תראה לו מה זה. אתם רואים מה הולך פה בישיבה התיכונית הזאת? אפילו מכות לא לימדו אותם לריב. נחפש פה עוד דברים. תראו את זה. צינור מים מגולגל בתוכו. במקום להשליץ אחד על השני הוא עומד סתם. אתיופים. אבא כבר עבר. מי לימד את הדברים האלה ללכת מכות? נו באמת, תתן לו, תשבור לו את הפרצוף.
כאן זה השירותים של היאסה. תראו את זה. צבעה פה זה צבעה. מה? מה? הצלם! הצלם! בוא נצלם! הצלם! הצלם! תצלם, תראה את זה. הנה, אתה רואה כבר מלאכים. היית אומר לי, הייתי מתאפר. תראה את זה, תראה את זה. אין לנו טיפת בושה לילדים של ימינו. בזמננו היינו מדביקים TNT. הנה בתוך הכיתה הזאת ראינו מה הקרינה יכולה לגרום לבן אדם תמים. ותראו מה הולך פה. למה אתה נראה ככה באמת? הוא לא עונה, הוא שומר על זכות השתיקה. הלו, למה לקלל? למה לקלל? תלכו מכות! הנה, יופי, זה היה טוב, זה היה טוב. מתפתח פה קרב רציני. מה יש לך דבר הזה? הנה. 5 שקל הלכו לי על הזבל הזה. יאללה בואו. נורא, באמת, גועל נפש. לא אמרת. הנה כאן זה חדר המזכירות. אני לא רציתי לשאול כמה שאלות. שומרת על זכות השתיקה. תשאיר את זה פה? אפשר לשאול אותך אולי כמה שאלות? סליחה. איפה לי? לא תוציאו מילה מפי. הנה, הצלחנו משהו קטן לפחות זה. זה מסריח. טוב, נו, אז מה לנו פה עד עכשיו? ילדים שיודעים לריב מכות, אתיופים. רב שחטף קרינה או משהו בסגנון, דפוק לגמרי. קירות הרוסים, מסטיקים דפוקים בכל מקום. מורים אין פה. טוב, אז כמו שאנחנו רואים, זה אחלה מקום, הייתי ממליץ לכל אחד לבוא ללמוד פה. ונדליזם לשמוע חוץ מהאתיופים. תחבי נלדינוק, תחבי. מרק,
בקסבה בחצי היום כשהשוק פתוח, הייתי ככה סתם הולך והחזה מתוח. כולם אומרים איזה קנון עובר בסמטאות, עושים שלום מכל חלום, כל הכבוד. כולם היודעים אז טוב מאוד, למי יש יותר כבוד. כולם היודעים אז טוב מאוד, למי תמיד למי יש יותר כבוד. וכשהקרב היה בוער והכיתה לא זזה, המפקד היה אומר אתה ראשון יא קזה. כולם ידעו שכסבלן ראשון תמיד לצעוד, ומאחור הם צעקו כל הכבוד. כולם היודעים אז טוב מאוד, למי יש יותר כבוד. כולם היודעים אז טוב מאוד, למי תמיד למי יש יותר כבוד. אחד הולך עם בחורה ביפו בן 40, אם רק ירצה אצלי תהיה ישר בין הידיים, אך לא אפריע לבחור שלא יתחיל לראות, כי זה אצלי פשוט פרינציפ, יש כבוד. כולם היודעים אז טוב מאוד, למי יש יותר כבוד. כולם היודעים אז טוב מאוד, למי תמיד למי יש יותר כבוד. אם בשיכור לאיזה בר אני אותו מרגיע, הוא עפץ לי מן השעון ישר עד ג'בליה, אבל אחר כך הוא חוזר בקטן מאוד, מרים כוסית ועוד עומד כל הכבוד. כולם היודעים אז טוב מאוד, למי יש יותר כבוד. כולם היודעים אז טוב מאוד, למי תמיד למי יש יותר כבוד. כולם היודעים אז טוב מאוד, למי יש יותר כבוד. כולם היודעים אז טוב מאוד, למי תמיד למי יש יותר כבוד. יש! בוקר טוב. כן. אין בעיה אחי. אין בעיה, אני כבר חוזר לך. חבר'ה! בואו. כן, שומע. כן, בחורה אצלי. כן, תפגוש אותי בגן עוד איזה 10 דקות. בסדר, אל תדאג, הכל יהיה טוב. יאללה, ביי.